Look at Randy Orton slithering. Watch out, watch out, watch out, watch out. עכשיו זה הזמן שלי ושל להכין סליים. בינתיים הבאנו לנו חומוסים כי אמא מתה על חומוסים. זה כאב לי. ואני גם אוהב חומוסים. אנחנו מתחילים בכוס. אנחנו נשים חצי כוס דבק. אני אביא. את מביאה? בבקשה. אני לא יכולה. אז בבקשה, אני אעזור לך. תעזור לי. תהיי חצי חזק? יופי. את לוחצת חזק? כן. הכי חזק? כן. את יכולה יותר חזק? כן. יס! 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 הבאנו צבע למאכל. עכשיו תשפכי בזהירות. זהו! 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 באיזה צבע זה? אדום. אדום. יפה. רגע, לא סיימנו. חצי כפית של אבקת סודה לשתייה. אני אביא. איך את יודעת מה זה? כל הכבוד. כל הכבוד. הנה, שאתה שימי פה. אופה, יפה מאוד. אנחנו צריכים לשים נצנצים. איפה הנצנצים? הנה נצנצים. במקרה הכינותי מראש. סתם גנבתי למורן את הקופסה שלה. קופסת האיפור נצנצים שלה. איזה נצנצים את רוצה? את הוורוד הזה? כן. איזה יפה. מאוד יפה. הרבה יפה. וואו. אני שם עוד. עוד, הרבה הרבה. אני שם עוד וזה. טוב. עכשיו, מה, את רוצה כבר להרבב? כן. אני רוצה להוסיף טיפה ריח טוב. וזה ריח לבדים. עכשיו תשפריצי פנימה, ואני ארבב. את רוצה להרבב? כן. קדימה, להרבב, להרבב. אבל אני רוצה לבד. טוב, תערבבי, קדימה. וואי וואי וואי, נראה לי אנחנו נהיים מלאים בנצנצים! ראיתי בכל מיני סרטוני יוטיוב ששמים גם קצף לגילוח. אני עושה ככה. תחצי ככה, ככה לכפתור. הופה, וואי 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 וואי, תראי איך זה מתנפח. אז בואי תשפכי את זה פה. יש עוד. יש עוד? אני אשים. סבון, אדום. אני אמור לשים בעיקרון שמן, שמן תינוקות כזה שזה לא ידבק לידיים, אבל בגלל שאין לי, אני הולך לשים שמן זית. Are you in love? I am in love. Are you in love? I'm in love too. ביחד. אוי, נפלנו. הדבר האחרון שצריך להוסיף, מיסה לעדשות עיניים. לא, רק לבד. לבד? טוב. לא צריך לשים הרבה כי אז יהיה ממש ממש קשה. זה מתחיל להתגבש לנו. יואו, תראי מה זה נהיה. זה נהיה לנו סליים אמיתי. אני הולך להביא קערה משלי. תראי מה קורה פה, נהיה לי מלא מלא בידיים, תסתכלי. טוב. גם לי נהיה הרבה בידיים. יש לנו חוטים בידיים. רגע, אני עושה את זה עכשיו? לא. כן. תראי, אמא. יואו. מה אתה עושה? אני מסדר לך את הסליים, שהוא יהיה ממש טוב. מה? את ירקת עכשיו? יצא לנו סליים עם ריח ממש טוב. את רוצה להחזיק את זה? כן. טוב, אמא. זה כמו בצק. כמו בצק. אבא. אמא. אבא. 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 מה? מומי. מומה. יואו. מה נחש? מה? מה נחש? מה זה? תעזרי לי, תרימי לי אותו. על הרגל. תרימי לי אותו. תרימי לי אותו. על הרגל. תביאי לי אותו, תפסי, הופ! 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 גם אני רוצה... היי! הופ! הופ! תביאי לי! תודה. תראו איך יצא לנו. תביא לי. אוי, מוכנה? כן. אחת, שתיים ושע. אוי.
וואו, שמנו כמעט חצי מיכל של נתנצים. אהבת עליי. אני יכול לעזור לך? שלום, מה אתם עושים פה? אנחנו מכינים סליים עם נתנצים. יואו, זה סליים אמיתי. תראי, אמא. אני יכול לעזור לך קצת, אמא? לא. אני אעזור לך קצת. לא. אז אני יכול להוציא את זה בשבילך? לא. יו, אני יכול לשחק עם זה שעות. אז אמא, רוצה לעשות ריקודים, אז אנחנו הולכים לעשות ריקודים. שפוף עם נצנצים אני מכינה. אני רואה שהשתלטתם לי פה על קופסת הנצנצים שלי. סודה לשתייה? כמה סמים? או, נראה לי מתחיל להיות לי פה סליים. הנה הסליים שלי מתחיל להיות. לערבב. יואו! לראות. יצאתי מצטיילת האתגר. אבל של מי אתם חושבים יצא הכי טוב? הכל בזכות אמא יצא לי כזה יפה. אבא, יש פה מפגע נצנצים. אם אתם רוצים לעזור לנו להחליט למי יצא את הסליים הכי טוב, תרשמו לנו בתגובות למטה. אז תגידו מוריין, ג'וזף או אמא. אוקיי, ביי.